התחלנו ללמוד בפרק מ"א על הנושא של איך מגיעים ליראת שמיים, ליראת השם. והרבי הסביר לנו בצורה מאוד מאוד ברורה ומובנת שהבסיס שלנו לכל עבודת השם זה היראת שמיים. הבסיס של עבודת השם זה יראת שמיים. למדנו מה זה יראת שמיים. יראת שמיים כמובן, כמו שאמרנו, לא מדובר בכלל על הנושא של יראת העונש, אלא מדובר על הרצון של היהודי שהוא בשום פנים ואופן לא מוכן להתנתק מהקדוש ברוך הוא. ולכן הוא לא עושה שום דבר שהוא ההפך רצונו של הקדוש ברוך הוא. זה היראה הבסיסית. וכמו שלמדנו שיש בזה רמות שונות, לא ניכנס לכל הפרטים, אבל הפרק מ"ב, עמוד 117. הנקודה הייתה יראת שמיים כזאת, שבן אדם מרגיש שהוא עבד, הקדוש ברוך הוא אדונו, וממילא הוא עושה את כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. וכמו שהרבי הביא שם כל מיני סוגים שונים של התבוננות, של חומר למחשבה, שאנחנו יכולים באמצעותו לעורר את אותה יראה שכבר קיימת בתוכנו, רק צריך לעורר אותה, להביא אותה לידי גילוי. בפרק באמת אנחנו ממשיכים לדבר על הנושא של היראה. כשבפרק הזה, בחלק הראשון שלו, הרבי נוגע בשאלה האם או איך אנחנו יכולים בכלל להגיע ליראת שמיים. אנחנו באמת יכולים להגיע למצב כזה שהתחושה הבסיסית שלנו זה שבכל רגע נתון הקדוש ברוך הוא נמצא לפנינו ומשגיח על כל צעד שלנו. קשה אבל הם משתדל. קשה מאוד, אבל אין 100%. בוא נסכם. כולן מסכימות שזה קשה. מאוד. קשה מאוד אפילו. זה מיועד, אני מדברת על עמך ישראל. לא, זה אפשרי, לא אמרתי שזה... זה אפשרי, זה קשה, אבל זה גם על אנושי, נראה לי לציבור הרחב, זה נראה לי... אז בפרק שלנו, האדמו"ר הזקן, בהתחלת הפרק, בחלק הראשון של הפרק, האדמו"ר הזקן מתמודד עם הנושא הזה, והרבי בעצם נותן לנו סוג של העצמה אישית מאוד מאוד חזק. יודעים שבכלל חסידות, כמו שהבעל שם טוב אמר על הפסוק, כי תהיו אתם ארץ חפץ. הבעל שם טוב אמר שכמו שהגיאולוגים אף פעם לא יכולו להשיג את האוצרות שקיימים בתוך האדמה, ככה החכמים הכי גדולים לא יכולים להשיג את האוצרות הבלתי נדלים שקיימים בנפש של כל יהודי. הרבה פעמים כשאנחנו מסתכלים על עצמנו, על אחת כמה וכמה על אחרים, אבל אפילו על עצמנו, אנחנו לא מזהים בתוכנו את הכוחות האלה. האדמו"ר הזקן עכשיו עוזר לנו להכיר כוח מסוים, שהוא קיים אצל כל אחד מאיתנו, תכף נראה על איזה כוח מדובר, שבאמצעות הכוח הזה, יראת שמיים היא אפשרית. ולא רק שהיא אפשרית, אלא כמו שנראה היא קלה. צריך לעבוד כדי להגיע אל הכוח הזה, אבל הוא קיים. היה לרבי שליח בארצות הברית, שליח שעוד הרבי הקודם שלח, הוא כתב לרבי פעם שמאוד מאוד קשה לו. העבודה קשה, והקשיים כלכליים, תראה את קראו לשליח קראו הרב משה יצחק שיחיה אכט. הרבי כותב לו כך, טרם יקראו ואני אענה, ומכבר עשיתי כעצתו, ושלחתי לשם את הרב משה יצחק שיחיה אכט, אחר הרב כותב לא עצמו, וכנראה עדיין אינו מכירו. ותכף לקבלת מכתב זה יכיר אותו, ומיד ייפתרו כל הבעיות, המצב רוח וכו'. זאת אומרת, מה הרבי כותב לחסין?
גדול החסיד, הגיע הזמן להכיר את עצמך. אתה חושב שאתה ככה וככה וככה וככה, הגיע הזמן שתכיר את מי שאתה באמת. ברגע שתכיר את מי שאתה באמת, אז כל הבעיות ייפתרו בדרך ממילא, כי אתה תבין שאתה משהו אחר לגמרי, הכוחות שלך, היכולות שלך, זה משהו אחר לגמרי ממה שאתה חושב שקיים בך. וזה בעצם מה שהרבי עושה לנו פה בהתחלת הפרק. הרבי פה בעצם מגלה לנו את הכוח הזה שקיים בתוכנו, שבאמצעותו כל אחד מאיתנו יכול להגיע ליראת שמיים, וכמו שנראה שלא רק שהוא יכול להגיע לזה, אלא שיראת שמיים, כשמגלים את הכוח הזה, יראת שמיים הופכת להיות כסף קטן, הופך להיות דבר פעוט ביחס ליכולות שלנו עצמן. וכדי להסביר את זה, הרבי מביא פסוק, אנחנו נקרא אותו בעזרת השם בפרשה בשבת הבאה, פרשת עקב. משה רבינו בסיום 40 שנה לפני הכניסה לארץ, הוא אוסף את כל בני ישראל, ואז הוא מדבר אליהם. מראש חודש שבט ועד ז' אדר 37 יום. בין הדברים שהוא אומר לעם ישראל, פרשת עקב הוא אומר, ואתה ישראל, כעת עם ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה הקדוש ברוך הוא כבר רוצה מעמך? מה הוא רוצה? כי אם ליראה את השם אלוקיך. בקטנה, שום דבר. הוא לא רוצה שום דבר רציני, בסך הכל שיהיה לכם יראת שמיים, זה הכל. ואז הגמרא באמת שואלת, הגמרא שואלת, וכי יראה מילתא זוטרתאי, האם יראה זה דבר פעוט, שמשה רבינו אומר, זה כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מכם, רק יראת שמיים? אומרת הגמרא, כן, לגבי משה, יראה זה דבר פשוט. והגמרא שם מסבירה, היא אומרת, כמו בן אדם שיש לו חפץ גדול, אז חפץ קטן שלא קיים אצלו, זה קשה לו, זה גדול עליו, כי זה לא קיים אצלו, אפילו שהחפץ שווה פחות. בן אדם שיש לו חפץ קטן, אז בשבילו חפץ גדול, זה דבר שהוא קשה לו להשגה, לכן זה יקר אצלו. ואת כל אחד, מה שחסר, ואת לגבי משה, שיש לו יראת שמיים, אז זה הופך להיות דבר קטן. יש, משה רבנו לא היה, כאילו לא הכיר, להגיד עליו שהוא לא הכיר את הנפשות הפועלות של עם ישראל. או, השאלה היא יותר חזקה מזה, הרי מה כתוב בפסוק? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? משה רבינו לא מדבר עם עצמו. משה רבינו מדבר עם עם ישראל, הוא אומר לעם ישראל, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממכם? אז מה זה עוזר שלגבי משה זה דבר פעוט, אם כשמדובר עלינו זה דבר מאוד קשה? הוא יתגר אותם, לא? מה? הוא יתגר אותם. תורה זה לא ספר מליצות. כל מילה בתורה היא מדויקת. לראות את השם. כן, אבל הוא אומר להם שזה, הוא לא רק אומר להם תשאפו לשם. הוא אומר להם קטן עליכם, בלי שום בעיה, זה הכל. בא אדמו"ר הזקן ואומר דבר נפלא. אומר אדמו"ר הזקן, אצל כל יהודי, בלי יוצא מן הכלל, יש ניצוץ מנשמתו של משה רבינו. יש חלק מנשמתו של משה רבינו שקיים אצל כל אחד מאיתנו, וכשמדובר על אותו ניצוץ שקיים אצל כל אחד מאיתנו מנשמתו של משה רבינו, לגבי הניצוץ הזה, יראה איזה דבר פשוט. באמת שהדברים כבר כתובים בזוהר, הרבי מציין שהזוהר כבר כותב שמשה רבינו מתפשט בכל דור, והרבי ממנו מתפשטת עד 60 ריבון נשמות. זאת אומרת, כל אחד ואחד מבני ישראל מקבל הערה, חלק מנשמתו של משה רבינו. אצל כל אחד בתוך הנפש פנימה, יש את הנקודה הזאת שהוא מקבל ממשה רבינו, שלגבי העניין הזה של יראת שמיים הופך להיות דבר פה. והרבי מסביר את המשמעות של זה. אנחנו יודעים, יש פסוק שאומר, ונתתי להם 7 רועים ו8 נסיכי אדם. לעם ישראל יש 7 רועים. מי הם 7 הרועים? האבות זה אברהם, יצחק ויעקב, זה 3, הלאה. אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד, נכון? 7 האושפיזין, הם נקראים 7 רועים. מה זה רועה? כמו רועה צאן, נכון. אז קודם כל, באמת אנחנו יודעים שיש קשר בין משה, דוד, בין מנהיגי ישראל, האבות היו רועי צאן. כתוב שהשם צדיק יבחן, הקדוש ברוך הוא בוחן את הצדיקים. איך הקדוש ברוך הוא בחן גם את משה וגם את דוד? עשה להם את אותו מבחן. איך הוא בחן אותם? האם הם ראויים להנהגה? עם הצאן, נכון? משה רבינו היה רועה צאן, הקדוש ברוך הוא ראה איך שהוא הלך אחרי הכבשה, שעזבה את העדר והלכה אחריה למרחוק. יש סיפור מאוד יפה על פעם ישבו חסידים
אצל הרבי, ישבו חסידים של הרבי צמח צדק בהתוועדות, ובאמצע ההתוועדות השמש של הרבי הגיע, דפק בדלת וביקש מאחד מהחסידים להיכנס אל הרבי צמח צדק. הרבי צמח צדק שלח אותו לאיזה שליחות, הם לא ידעו מה הרבי צמח צדק שלח אותו. אחרי כמה ימים הוא חזר, עבר עוד איזה זמן, נכנס איזשהו הלך לבית המדרש, תפס עצמו פינה והתחיל להגיד תהילים בבחיות. אחרי איזשהו זמן, אותו חסיד שהלך בשליחות, הוא סיפר שהרבי צמח צדק שלח אותו לפריץ מסוים, ואמר לו, אמר לחסיד שילך אליו ויגיד לו שהגיע הזמן לחזור בתשובה. סבר שאותו פריץ בא ממשפחה יהודית, התבולל, אמר אני מפחד, הפטירה מוקפת בכלבים, הם ינשכו אותי. אז הרבי צמח צדק אמר לו איזשהו שם לחשוב עליו, הם לא יעשו לו שום דבר, באמת הוא נכנס אל אותו פריץ, איך שהוא אמר לו, הוא ראה שזה נוגע לו, הוא עזב את הטירה וחזר, וכמה ימים אחרי זה אותו פריץ הגיע בתור בעל תשובה ונשאר. אחרי איזשהו זמן, חסידים ישבו אצל הרבי צמח צדק בהתוועדות, והם שאלו את הרבי, אם הרבי יכול כל כך בקלות להחזיר את הפריץ, למה אותנו לא מחזיר בתשובה? אז הרבי צמח צדק אמר להם, כשהרואה רואה את הצאן, אז הוא לא יכול כל כבשה שיוצאת מהעדר ללכת לרדוף אחריה, כי אז העדר יתפזר כל רגע, אז הוא שורק לה, הוא מסמן לה לבוא, הוא לא יכול ללכת אחריה. אבל כמו בסיפור של משה רבינו, כשיש כבשה שהיא כבר מתרחקת, ועוד שנייה היא כבר הולכת לאיבוד, אז פה אין ברירה, פה צריך לרדוף אחריה ולהחזיר אותה. אבל אמר להם, כשאתם עדיין באזור, אז אני שורק לכם, קורא לכם, להחזיר אתכם. כשכבר יש כבשה שהתרחקה עד כדי כך, אז אין ברירה. אז גם דוד היה רואה, גם משה היה רואה, וזה לא סתם, כי התפקיד של שבעת הרועים, התפקיד שלהם זה באמת לעשות פעולה של מראה. מה זה להיות רואה? רואה זה שהוא זן את הצאן, הוא נותן לצאן לאכול, כמו שהמדרש מספר על דוד. את האוכל הקשה הוא נתן קודם כל לעזים, לפרשים הצעירים, נכון? אחרי זה הוא נתן את הרך יותר, הוא נתן, כן, ככה הוא דאג לכל אחד לתת לו את מה שראוי לו. מה תפקידם של שבעת הרועים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד? התפקיד שלהם זה להאכיל אותנו. מה הכוונה להאכיל אותנו? להכניס אצלנו את הדברים למקום פנימי, לתוך הנפש פנימה. אצל כל יהודי בלי יוצא מן הכלל יש אמונה. זה ירושה שקיבלנו מאבותינו, את האמונה בקדוש ברוך הוא. מעצם היותנו יהודים, קיימת בנו האמונה בקדוש ברוך הוא. כבר למדנו באריכות, בפרקים י"ח והלאה, שזה בעצם נקודת המסירות נפש, שקיימת אצל כל יהודי בלי יוצא מן הכלל. האם אפשר להסתפק באמונה לבד? האם אפשר להישאר יהודי טוב רק בכוח האמונה? ודאי שלא. ולמה לא? נכון. האמונה היא כוח מופשט. כמו שהגמרא מביאה את הדוגמה שהגנב לפני שהוא נכנס לפרוץ, הוא מתפלל שהוא יצליח בפריצה. הוא מאמין, ככה הגמרא אומרת, גן ואפום מחתרת, רחמן הקריה. גנב על פי המחתרת קורא לקדוש ברוך הוא. הוא מאמין שיש קדוש ברוך הוא, אבל האמונה לא מחייבת אותו. היה פעם פרופסור שלימד יהדות באוניברסיטה, לימד הלכות. פעם אחת באמצע שהוא עסק בללמד הלכות שבת, ראו אותו בשבת, מחלל שבת בפרהסיה. אמרו לו, איך יכול להיות? אתה מלמד אותנו איך שומרים שבת ואתה מחלל שבת? הוא יושב לידי בכיתה, פרופסור שמלמד אלגברה, שמלמד... אז מה זה אומר? אם הוא מלמד על צורות, על מרובעים ומשולשים, אז מה הוא הופך להיות? מרובע ומשולש? אני מלמד, זה שאני מלמד זה עדיין לא הופך. זה לא עושה אותי שאני אותו דבר. אמונה זה משהו מאוד מאוד מופשט, מאוד מאוד אבסטרקטי. זה לא בהכרח מחייב אותי בחיי היום-יום שלי. כדי שהאמונה תפעל באופן פנימי, חייבים להכניס אותה לתוך הנפש פנימה. וזה תפקידם של הרועים. אברהם, יצחק, יעקב וכו'. התפקיד שלהם זה לקחת את האמונה המופשטת הזאת שקיימת אצלנו, ולחבר אותה באופן פנימי.
אברהם נותן לנו חסד, אהבה לקדוש ברוך הוא. יצחק נותן לנו את הגבורה, את היראה מהקדוש ברוך הוא. יעקב נותן לנו מידת הרחמים. מה נותן לנו משה רבינו? או חסד או... חסד אמרנו זה אברהם. סליחה, יש עוד... נצח. דעת. משה רבינו, מה שהוא נותן לנו זה את הדעת ואלוקות. נכון. לכן, אומר הרבי, משה רבינו הוא כללות כולם. יש לנו 7 רועים, כללות כל הרועים זה משה רבינו. ולמה? אנחנו כבר למדנו שהדעת זה החלק הכי קריטי ביחס לרגשות. הזוהר קורא לה, ספירת הדעת, הוא קורא לה מפתחה דקליל שיט, מפתח שכולל 6. בלי דעת, שום דבר לא חודר פנימה. תכף נדבר יותר על כוח הדעת. הדעת זה בעצם המפתח להעביר את הדברים מהעולם המופשט אל תוך המציאות שלנו. ספר שכשאדמו"ר הזקן חזר מהפעם הראשונה, קראנו אתמול ביום יום, הוא השאיר אישה צעירה, והוא נסע לתקופה ארוכה, נסע לתקופה של בערך חצי שנה לרבי, למגיד ממזריץ', יותר מחצי שנה. וכשהוא חזר, חמיב, היה יהודי עשיר מאוד, מכובד מאוד, הוא מאוד מאוד כעס עליו. מה פתאום אתה משאיר אישה צעירה ונוסע לרבי? אז הוא שאל את אדמו"ר הזקן, כשאדמו"ר הזקן שאל, הוא שאל אותו, מה קיבלת שם? כאילו, בשביל מה הייתה כל ההשקעה? אז אדמו"ר הזקן אמר לו, עכשיו אני יודע שיש אלוקים. אז הוא צחק, הוא קרא לה משרתת, הוא שאל את המשרתת, את יודעת שיש אלוקים? אבל בטח שאני יודעת שיש אלוקים. אז אדמו"ר הזקן אמר, היא אומרת, ואני יודע. יש להגיד, זה לא מחייב. יש לדעת. מה זה לדעת? לדעת זה רמה של הכרה. תכף אנחנו נראה לדעת, הרבי יגיד לנו שלידיעה זה כמו משהו שרואים אותו בעיניים, משהו שהוא מוחשי, משהו שהוא מאומת אצלנו במאת האחוזים. אחרי שראינו משהו, אין דרך חזרה. אנחנו יודעים שעל פי ההלכה עד לא יכול להיות דיין. אחרי שבן אדם ראה משהו, אין כבר דרך חזרה. כשמגיעים לידיעה באלוקות, זה כבר 100%. לא סתם, אנחנו קוראים שבוע בפרשת ויתחנן, וידעת היום, והשבות האלה בבך. דוד המלך בצוואה שלו לבן שלו שלמה, מה הוא אומר לו? אומר לו, דע את אלוקי אביך. יש הסבר נפלא של המהר"ל מפראג. אומרים בשירת הים, זה כלי וענווהו, אלוקי אבי והרוממנו. מסביר המהר"ל מפראג ואומר ככה, אם האלוקים שלי הוא האלוקי אבי, כי האמונה שעוברת אצלנו מדור לדור, אמונה בהשם, אז והרוממנו. מה זאת אומרת והרוממנו? הוא מרומם ממני, הוא רחוק ממני. הוא שם ואני פה, כמו שאמרנו, הגנב מאמין בקדוש ברוך הוא, אבל פה בשטח הוא הריבון והוא עושה מה שהוא רוצה. זה כלי, אם הוא האלוקים שלי, מצד הידיעה שלי, מצד ההכרה שלי, אז וענווהו. מה זה וענווהו? אני והוא. זה חיבור קרוב. זה אחד מהיסודות של חסידות חב"ד. זה לא להסתפק באמונה. בעל שם טוב גילה את נקודת האמונה. בעל שם טוב גילה שאצל כל יהודי בלי יוצא מן הכלל, יש אמונה בקדוש ברוך הוא, וזה דבר עצום ונפלא. אבל האדמו"ר הזקן לא יסתפק בזה. כל הרעיון של האדמו"ר הזקן זה החב"ד, החוכמה בינה ובעיקר הדעת. להביא את הדברים אל תוך המציאות שלנו. ובשביל זה צריך את הדעת. המפתח להפנמה של הדברים זה בכוח הדעת. לכן משה רבינו, שהוא מסמל את הדעת, הוא כללות כולם, כל האבות. כי התפקיד של כל האבות תלוי בתפקידו של משה רבינו. ואצל כל אחד מאיתנו קיים ניצוץ מתוך הנשמה של משה רבינו. אצל כל אחד מאיתנו קיים כוח הדעת הזה שמשה רבינו מסמל,
הוא נמצא וקיים אצל כל אחד מאיתנו. ובכוח הדעת הזה שקיים אצל כל אחד מאיתנו, היות שהכוח הזה קיים אצלנו, כל אחד מאיתנו יראה, זה דבר פעוט. כמו שנראה עוד מעט, יש דרך איך לגלות את הניצוץ משה שקיים אצלנו. זה לא הוקוס פוקוס, זה שאנחנו יודעים שזה קיים אצלנו זה לא מספיק עדיין. צריך לעשות עבודה, והעבודה הזאת היא לא פשוטה כדי לגלות את זה. אבל ברגע שהיהודי מצליח לגלות את הניצוץ משה שקיים בתוכו, אז העירה הופכת להיות דבר פעוט. עכשיו בואו נראה איך הרבי שלנו לוקח את הרעיון הזה, והופך את זה לצד השני, לכיוון ההפוך. אני קורא מתוך שיחה של הרבי. הרבי מביא את מה שהאדמו"ר הזקן מבאר בתניא, שאצל כל יהודי יש ניצוץ מנשמתו של משה, שמצידו העירה היא דבר פעוט. ואז הרבי שואל, אם ככה נשאלת השאלה לצד השני, איך מתאים לומר שאצל משה ישנו עניין פעוט, ישנו עניין קטן? אם הבנו שאצל כל אחד מאיתנו יש חלק מנשמתו של משה רבינו, אז מה מקום בכלל לדבר על דברים קטנים? היה צריך לדבר ישר גבוה, ישר וגדול. רבי אומר שאצל משה יש כמה דרגות, יש את הרגל של משה, את הגוף של משה, הראש של משה, הכתר של משה. אז יש לנו את העירת התא, שזה קשור לרגל של משה, שזה מילתא זוטרתא. אבל יש דרגות עוד יותר גבוהות ועוד יותר גבוהות, וממילא מובן שגם אצלנו, שכל אחד מאיתנו יש לו ניצוץ מנשמתו של משה רבינו, אז אצל כל יהודי יש לו את כל המדרגות של משה רבינו. עד הכתר, שזה הקרניים שמשה רבינו קיבל אחרי הלוחות השניות, אז גם את הכוחות האלה הם קיימים אצלנו, אצל כל יהודי. זאת אומרת, בסופו של דבר, משה רבינו נותן לנו יכולות, הניצוץ משה שקיים אצלנו בנפש, הוא נותן לנו יכולות בלתי מוגבלות. אנחנו יכולים להגיע למקומות הכי גבוהים, אם אנחנו מגלים את הניצוץ משה שקיים בתוכנו. זאת אומרת, במובן מסוים, כמו שכתוב שכל אחד ואחד חייב, כל אחד מישראל חייב לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, יצחק ויעקב, וכל אחד מאיתנו יכול לשאוף להגיע עד למדרגות שמשה רבינו השיג. איך אפשר להגיד על בן אדם פשוט שהוא יכול להגיע למקומות שמשה רבינו השיג? כי יש אצלו חלק מתוך נשמתו של משה רבינו. בואו נקרא את החלק הזה בפנים. פרק מ"ב. והנה, במה שנתבאר לעיל בעניין יראת התאה, שזה מה שלמדנו בפרק מ"א, יובן היטב מה שכתוב בגמרא על פסוק ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם ליראה את השם אלוקיך. שואלת הגמרא, אתו יראה מילתא זוטרתאי, האם יראה זה דבר פעוט? עונה הגמרא, אין, כן. לגבי משה, מילתא זוטרתאי וכו'. שואל הרבי דלכאורה, אינו מובן התירוץ. דעה שואל מעמך כתיב. הרי לא מדובר על הציפייה, על הדרישה ממשה רבינו, מדובר על הדרישה מכל אחד ואחד מישראל. אלא העניין הוא, כי כל נפש ונפש מבית ישראל, יש בה מבחינת משה רבינו עליו השלום. כי הוא משבעה רואים הממשיכים חיות ואלוקות לכללות נשמות ישראל. זאת אומרת, מה תפקידם של רואי ישראל, אותם שבעה רואים, להמשיך חיות ואלוקות לנשמות ישראל. פה יש דבר מאוד מעניין, חסידים מספרים שכשהאדמו"ר הזקן כתב את פרק מ"ב, הוא נעצר פה כמה שבועות בהתלבטות, האם לכתוב חיות אלוקות, חיות של אלוקות, או האם לכתוב חיות ואלוקות. יש הבדל גדול, והאדמו"ר הזקן הכריע והוא כתב חיות ואלוקות. מה ההבדל בין חיות אלוקות לבין חיות ואלוקות? חיות אלוקות זה חיות של אלוקות. האדמו"ר הזקן כותב חיות ואלוקות ללמד אותנו שהרואים משפיעים לנו שני דברים. חיות, מה זה חיות? חיות זה אהבה ויראה. שקיום המצוות לא יהיה בצורה מכנית, בצורה טכנית יבשה, אלא מתוך אהבת השם ומתוך יראת השם. זה חיות. מה זה אלוקות? אלוקות זה ביטול.
ביטול האלוקות. הרועים, התפקיד שלהם זה לתת לנו גם חיות בעבודת השם וגם ביטול בעבודת השם. זה תפקידם של כל 7 הרועים. ומשה רבינו עליו השלום הוא כללות כולם. הוא כולל את כל הרועים כולם, התפקיד שלו הוא תפקיד כללי. ונקרא ראיה מאמנה. רועה נאמן. דווקא משה נקרא רועה נאמן. האחרים הם גם רועים. אבל רועה נאמן זה ההגדרה דווקא של משה רבינו. זאת אומרת שהתפקיד של משה בתור רועה הוא הרבה יותר מודגש מאשר שאר הרועים. זה משהו מיוחד שמאפיין דווקא אותו. ולמה? כי באמת בעניין הזה של ההמשכה של חיות ואלוקות לנשמות, התפקיד של משה רבינו הוא הרבה יותר כללי מאשר שאר הרועים. דהיינו, שממשיך בחינת הדעת לכללות ישראל. זה מה שמשה רבינו נותן לכל אחד מאיתנו, הוא נותן דעת, זה מה שכתוב, אנחנו אומרים בפרשה, ונתתי עשב בשדך לי בהמתך ואכלת ושבעת. מי אומר ונתתי עשב? לא. מי אומר ונתתי עשב? זה משה אומר. זה הרי ספר דברים או משה רבינו אומר אותו. הוא מסבר כמובן שמשה אומר את זה בתור שליח השם, אבל בפועל מי שאומר את הדברים זה משה. וההסבר הפנימי לזה זה שכתוב שיש 2 סוגים של נשמות. כתוב וזרעתי את בית ישראל, זרע אדם וזרע בהמה. מסבר בחסידות שמדובר על 2 סוגים שונים של נשמות. יש נשמות שנקראים זרע אדם ויש נשמות שנקראים זרע בהמה. מה ההבדל בין אדם לבהמה? ההבדל בין האדם לבין הבהמה זה הדעת. אצל הבהמה אין דעת, לאדם יש דעת. גם בנשמות, יש נשמות שאין להם דעת. לא, אבל בעניין הזה. הנשמות, המאפיין העיקרי זה הכוח הדיבור, אבל זה גם קשור. הנשמות של זרע בהמה, זה נשמות כאלה שאצלם אין להם דעת. זאת אומרת, יכול להיות שיש להם אינטליגנציה, הם יכולים לדעת, מבחינת ידע, הם יכולים לדעת הכל. אנציקלופדיה, אבל אין להם חיבור. הנשמות של זרע האדם, זה נשמות שיש להם חיבור, יש להם הכרה, רמת הכרה, רמת תודעה פנימית. אבא אומר שזרע בהמה הם אותם שאין להם דעת והרגשה באלוקות. ואין רצונו לומר שאין להם שכל להשיג גדולת השם. זאת אומרת, שכל יש להם. אלא אף על פי שמשכילים הרבה מאוד בגדולת השם, איך שהקדוש ברוך הוא מחיה את כל העולם, ואיך שלגדולתו אין חקר, וכולה כמי כלו, כמו שנתבהר בספרים, כיוון שאין השכלה זו בבחינת הרגשה ממש אצלו, כמי שמרגיש חיי נפשו, שהוא כאילו רואה, אלא כמי שמשכיל איזה דבר ועניין שחוץ ממנו, שאינו מרגישו, אלא שסיפרו לו, והוא מאמין בו, ומשכיל איכותו ומהותו בהשגתו, אף על פי שמשכילו בטוב מאוד וכיוון לאמיתתו. לכן נקראים זרע בהמה, שנמשל כבהמה לגבי אדם שיש לו דעת. שהרי זה מחוסר דעת והרגשה אלא בבחינת אמונה לבד. כי ישראל מאמינים בני מאמינים להאמין באחדות השם ולמסור נפשו על קדושת השם. אז אצל אותם אנשים שהם זרע בהמה, להם יהיה עבודה בקושי יותר. הם מתפעלים מהעולם הזה, הם משתוקקים להנאות שלו. אנחנו זרע בהמה. נשמות של זרע בהמה זה נשמות מעולמות בריאה יצירה עשייה. כל הנשמות מבריאה יצירה עשייה הם נקראים זרע בהמה. השם כמישהו בחינת אדם, שזה נשמות של אצילות, שזה משהו אחר לגמרי, הם מרגישים את האלוקות כמו שמרגישים את חיי הנפש. ומשה רבינו זה התפקיד שלו, הוא משפיע את הדעת, זה ונתתי עשב בשדך לי והמתך, לאותם נשמות שהם זרע בהמה, משה רבינו משפיע עשב, כלומר משפיע הכרה פנימית, שגם הנשמות האלה יגיעו להכרה באלוקות. כן. וזה בעצם כל תפקידו של משה, לכן בסוף פרשת שמות כתוב ויאמן העם. אחרי זה בפרשה אחרי זה, אז משה רבינו, איך כתוב שם? כן, לא, אחרי זה הוא אומר להם, וידעתם כי אני הוויה.
לא, משה רבינו בא, השליחות האלוקית שלו, זה לא רק להסתפק בויאמן, באמונה שישראל הם מאמינים בני מאמינים, אלא וידעתם כי אני אבא, להביא את עם ישראל לידיעה. לכן מי האנטיתזה של משה רבינו? מי המנגד? מי? טוב, פרעה, נכון? הרי זה ראש בראש. מה אומר פרעה? לא ידעתי את השם. כן? ראש בראש הם הולכים על מה שמשה בא לחזק את הידיעה באלוקות, פרעה בא להכחיש את הידיעה באלוקות, כי הם באמת נלחמים אחד בשני. לא, פה הרואה נאמן, זאת אומרת יש שתי משמעויות לפירוש רואה נאמן. יש משמעות אחת שהרבי לא מדבר עליה פה, זה שהוא רואה את האמונה, שזה נושא בפני עצמו, שפה הרבי לא מזכיר אותו. פה הכוונה זה שהוא עושה את תפקידו כרואה בצורה נאמנה, הוא עושה את זה בצורה מושלמת כמו שצריך. ונקרא ראיה מאמנה, דהיינו שממשיך בחינת הדעת לכללות ישראל, לידע את השם. מי מאפשר לנו להגיע למצב שאנחנו יודעים את השם? זה משה רבינו, אותו ניצוץ משה שקיים בתוכנו. אבל יש לזה כמה תנאים. רמת הידיעה יש לה כמה משתנים. כל אחד, קודם כל, כפי השגת נשמתו, כלומר, לפי הכלים השכליים שיש לו, כל אחד ככל שהכלים השכליים יותר מפותחים, ככה הוא יותר יכול לדעת את השם. ושורשה למעלה, כל נשמה הרי יש לה שורש, אם זה מעולם האצילות, עולם הבריאה, יצירה, בעשייה, ובכל עולם עצמו בספירות השונות. ככל שהשורש של הנשמה הוא יותר גבוה, ככה גם רמת הידיעה באלוקות היא יותר גבוהה. והתנאי השלישי זה ויניקתה משורש נשמת משה רבינו. ככל שהנשמה יותר מחוברת לנשמה של משה רבינו, ככה יותר יכולה להגיע לידיעה באלוקות. עכשיו הרבי מדבר על הנשמה של משה רבינו, ואומר שהנשמה של משה היא המושרשת בדעת עליון, שמיוד ספירות דאצילות, המיוחדות במאצילן ברוך הוא, שהוא ודעתו אחד והוא המדע וכו'. זאת אומרת, הנשמה של משה רבינו היא מושרשת בספירת הדעת העליון של עולם האצילות, והרי אנחנו יודעים שהעולם האצילות זה העולם שבו הקדוש ברוך הוא מיוחד עם הספירות, כמו שאנחנו רואים בוודח אליהו, איהו וגרמו אחד, איהו וחיו אחד, איהו וגרמו אחד. הספירות של עולם האצילות הן לא נבדלות, אלא האלוקות מאוחדת איתם בתכלית, וכמו שהרמב"ם אומר, שהוא המדע והוא היודע והוא הידוע, זה אחדות אחת פשוטה, וממילא מצד הנשמה של משה רבינו, שהיא מושרשת בדעת העליון, שדעת העליון היא מיוחדת במהותו ועצמותו יתברך, משם משה רבינו נותן לנו את הכוח הזה, שנוכל לדעת את הקדוש ברוך הוא. זה החלק הראשון של הפרק, שבו הרבי מסביר לנו מאיפה אנחנו יכולים, מאיזה כוח בתוכנו, אנחנו יכולים להגיע למצב שיש אצלנו יראת שמיים, ולא רק שיש יראת שמיים, אלא שיראת שמיים הופכת להיות מילתא זוטרתא, הופכת להיות דבר פעוט, כי אצל כל אחד מאיתנו יש ניצוץ מנשמתו של משה רבינו, שכאשר הניצוץ הזה מתגלה ועוד נלמד בהמשך איך מגלים אותו, אז יראה הופכת להיות מילתא זוטרתא. בסדר? ברור עד כאן? שאלות? אבל הרבי לא מסתפק בזה. הרבי לא מסתפק בזה. הרבי לוקח אותנו עוד צעד קדימה. נכון, משה רבינו משפיע לנו, אצל כל אחד יש ניצוץ מנשמתו של משה רבינו. אבל כדי שהחיבור הזה למשה הוא יהיה מחובר עם המציאות שלנו, של העולם שלנו, של הגוף שלנו, הרבי לוקח את זה עוד צעד קדימה. הרבי אומר שבנוסף לכך שאצל כל אחד מאיתנו יש ניצוץ מנשמתו, יש הערה מנשמתו של משה רבינו, בכל דור יורדים ניצוצות מהנשמה של משה רבינו. מה זה ניצוץ? זה לא אור. אור זה הערה, כן? זה לא הדבר עצמו. אם השמש מאירה, אני לא אומר שהשמש נמצאת פה. השמש נמצאת למעלה, האור שלו נמצא למטה. ניצוץ, אתה לוקח חלק מהלהבה ומעביר אותו כביכול. יש ניצוצות מנשמתו של משה רבינו, שהם מתלבשים בנשמות של חכמי ישראל עיני העדה.
אנחנו יודעים שיש ביטוי בגמרא, משה שפיר כאמר. מדברים עם תלמיד חכם, אומר משהו, אז אומרים לו, משה, אמרת נכון. איך הוא נהיה משה? אז האמת, דבר מעניין, שמי שמכיר קצת את ההיסטוריה, יודע שלפני 200-300 שנה, הייתה תקופה שברוסיה, פולין, היהודים היו מנהלים את האחוזות של הפריצים, של המושלים המקומיים, והגויים, לכל היהודים היה להם כינוי אחד. לכל היהודים הם היו קוראים מוישקה. מוישקה. ככה היה מקובל, מוישקה. הרבי אומר, זה מאוד מעניין, הרבי אומר שהמזל שלהם, כלומר החלק הרוחני שלהם, ראה את הניצוץ משה שאצל כל אחד, ככה הרבי אומר. ומצד זה שהם ראו את הניצוץ, החלק הרוחני, לא מצד זה שהם ראו את החלק הרוחני, אז הם קראו לכולם מוישקה, כן. הרב אומר פה. הרב אומר שבני ישראל חיו אז במנוחה, כידוע שכמה משרי הממשלה נהגו לתת את נכסיהם בידי יהודים, מוישקה כפי שהגויים קראו להם, דמזלה יוחזו, המזל שלהם ראה בחינת משה שבכל אחד ואחד מישראל. אבל זה אצל כל יהודי, אבל יש בגמרא ביטוי משה שפיר כאמר. תמיד חכם אמר משהו, אז אמרו לו משה, השם שלו לא היה משה, אבל מצד הניצוץ משה שקיים בו, שקיים אצל אותם חכמי ישראל, כמובן מה זה חכמי ישראל? חכמי ישראל זה לא, מה זה תלמיד חכם? מה ההגדרה של תלמיד חכם? אדם שלמד הרבה תורה הוא לא נקרא תלמיד חכם בהכרח. מה זה תלמיד חכם? כן, חכם זה, חוכמה זה ביטול, כן? אנחנו יודעים שהרי חוכמה זה כוח מה? חכם, נכון. נכון. החכם זה מלשון חוכמה. מה זה? תלמיד חכם זה מישהו תלמיד של חוכמה, של כוח הביטול. זאת אומרת, בן אדם שמלא בתורה, אבל ממקום של ביטול. זאת אומרת, זה לא המציאות שלו מדברת, על המציאות של הקדוש ברוך הוא מדבר את דרכו. אצל אותם תלמידי חכמים, אצל אותם צדיקים, יש פה ניצוץ, זה כבר לא הערה, זה כבר ניצוץ מנשמתו של משה רבינו. ומאוד מעניין, הרבי מדגיש שהניצוץ הזה הוא מתלבש בגוף ובנפש. לא רק בנפש של הצדיק, אלא גם בגוף של הצדיק. כן. אנחנו יודעים שמלראות צדיק אפשר לחזור בתשובה. הרי רבי מאיר אמר, זה שאני מחודד יותר מהחברים שלי, בגלל שראיתי את רבי מאחוריו, אם הייתי רואה אותו מלפניו, אז הייתי עוד יותר מחודד. בכלל, ידוע שאצל... הרב מוטי גל, סיפר לנו פעם ראשונה שהרבי עבר, הרבי לא ראה אותו, לא הסתכל עליו לפקרות, והוא אומר, הוא שמע, אני כבר ידעתי שאני בפעם השנייה, אז הרבי כן הסתכל עליו. אז זה אחד מהסיבות, כן, שנוסעים לרבי. למה צריך לנסוע לרבי? הרי אפשר ללמוד את התורה של הרבי גם בלי לנסוע. יש, כתוב ביום יום, כתוב שהסבא משפולה, היה מתלמידי הרב המגיד ממזריץ', כתוב שהוא היה נלהב הרבה יותר משאר החברים שלו, התלמידים הקדושים. הוא סיפר שהסיבה לזה זה כשהוא היה ילד קטן, הבעל שם טוב הניח את הידיים הקדושות שלו על הלב שלו, הוא אמר, מאז חם לי. והפתגם אומר שתנועת צדיק, ומכל שכן ראייה או שמיעת קול, צריך לפעול שלא יישכח לעד. כשרואים צדיק זה משפיע, אנחנו מכירים את זה, ולמה זה? ההתלבשות של נשמת משה בגופו של הצדיק, זה לא שהיא מתלבשת בנפש ומשפיעה גם על הגוף, אלא היא מתלבשת בגוף ובנפש. מה זאת אומרת בגוף ובנפש? זה לא שלצדיק יש קודם כל נשמה שלו, ואחרי זה נכנס בעוד איזשהו חלק מנשמתו של משה. לא. הנשמה שאותו צדיק מקבל, זה הנשמה של משה רבינו. זאת הנשמה שהוא קיבל.
אנחנו יודעים שהרי כמו שהזוהר אומר, התפשטותא דמשה, בכל דרא ודרא, בכל דור ודור, חייבת להיות נשמתו של משה רבינו. כמובן שכל צדיק, בפרט נשיא דור, הוא מקבל, חוץ מזה, הוא מקבל עוד כוח נוסף, לפי הצרכים של אותו דור. הרי חז"ל אומרים על משה רבינו, שהוא גואל ראשון, הוא גואל אחרון. איך זה יכול להיות? הרי משה רבינו משבט לוי, ומשיח משבט יהודה. אז איך זה יכול להיות שזו אותה נשמה? איך יכול להיות שמשיח ומשה זה אותה נשמה? לא. אז יש בתוך כל צדיק, שוב, אצל כל אחד מאיתנו יש ניצוץ מנשמתו של משה רבינו. ובנוסף לזה שקיים אצל כל אחד מאיתנו הערה מנשמתו של משה רבינו, אצל הצדיקים ועיני חכמי ישראל, עיני העדה, יש בהם ניצוץ. ובנוסף לזה, ברמה אחרת לגמרי, זה מתגלה אצל נשיא הדור. שכמובן, בנוסף לנשמה של משה רבינו, כל נשיא דור לפי הצורך של אותו דור, הוא מקבל גם את הנשמה המיוחדת. כשמדובר אצל מלך המשיח, אז כמובן, בנוסף לכך שהוא מקבל את הנשמה של משה רבינו, הוא מקבל גם את החלק הנשמה הזה ששייך למלך המשיח, שזה כבר מגיע מדוד המלך. לפי הפירמידה הזאת של הנשמות, ככל שהנשמה יותר גבוהה, אז היא מכילה יותר חלקים מכולם, אז הנשמה הכי גבוהה, או נגיד, יכולה להכיל את כל 12 השבטים בעצם, אז זה לא סותר. נשיא הדור כולל את כל לא, זה הוא יכול להיות גם מהשבט הזה וגם מהשבט הזה וגם מהשבט הזה, כי הוא בעצם כולל את כולם, אז אין איזושהי סתירה. לא, אין סתירה. מה התפקיד? מה התפקיד של אותם צדיקים? התפקיד שלהם זה ללמד דעת את כל העם. כמו שאמרנו שתפקידו של משה רבינו זה להשפיע דעת, ככה גם תפקידם של נשיאי ישראל זה להשפיע דעת לעם, ללמד אותם ידיעת אלוקות. ופה האדמו"ר הזקן מגיש נקודה שהיא מאוד מאוד קריטית בהבנת הדרך של האדמו"ר הזקן בכלל. לאדמו"ר הזקן היה ויכוח עקרוני עם החברים שלו. החברים שלו, כל החברים הקדושים, הם נוצרו כל החסידויות שנקראים היום חסידויות פולין, כל החסידויות שאנחנו מכירים בעצם. הם גרסו שמה שכתוב צדיק באמונתו יחיה, אל תקרא יחיה אלא יחיה. שזה אומר, אתה כחסיד צריך להתעסק רק בסור מרע ועשה טוב, להתעסק בעבודה בפועל, להיות קשור לצדיק, ואת כל העבודה הפנימית הצדיק עושה עבורך. האדמו"ר הזקן בשום פנים ואופן לא קיבל את זה. האדמו"ר הזקן הדגיש שחייבת להיות עבודה בכוח עצמו דווקא. יש סיפור מפורסם על חסיד של האדמו"ר הזקן, שהיה לו חבר שהיה חסיד של אדמו"ר אחר, רבי חייקל מאמדורה. ואותו חסיד, חב"ד, היה לו חלישות הדעת. ולמה? כי הוא ראה שהחבר שלו כל בוקר קם, והתפילה שלו הולכת כמו שצריך. ואצלו פעם ככה ופעם ככה, לפעמים יותר טוב, לפעמים פחות טוב. הפעם אחת הוא הזדמן שהוא, כנראה האדמו"ר הזקן עבר שם או משהו כזה, הוא אמר לאדמו"ר הזקן, על אותו חסיד, אמר לאדמו"ר הזקן, שהרבי יראה, הרי הוא עכשיו בוער באש. אז האדמו"ר הזקן אמר לו, זה לא הוא בוער, זה הרבי שלו בוער. נכון שבפועל יש פה בעירה, אבל הוא, החסיד, הוא לא עשה את העבודה הזאת. הוא היה קשור לצדיק. כמובן, זה לא רק שזה לא פחות חשוב, כן, זה מדובר פה על רמת קשר שאנחנו לא יכולים לתאר, כן, כדי להגיע לרמה כזאת שהרבי עושה בשביל אותה עבודה. יש סיפור על אחד מגדולי החסידים של האדמו"ר הזקן, רבי פנחס רייזה, היה מגיע כל שנה לאדמו"ר הזקן לשמחת תורה, ושנה אחת הוא לא הצליח להגיע. ואז הוא יושב באמצע ההתוועדות, עכשיו הוא צעק רבה משהו,
ואחרי זה חסידים מצאו שבדיוק באותו רגע שהוא צעק, אז אדמו"ר הזקן אמר, מה שרב פנחס, מה שאני לא יכול לתת לו, אני לא יכול, אבל מה שאני יכול לתת לו, אני נותן לו. זאת אומרת, הוא הרגיש מתי הרבי חשב עליו. אז אחרי זה שאלו אותו, מאיפה לך, איך אתה שייך למופתים כאלה? אז אמר, בפעם הראשונה שהייתי אצל הרבי, נתתי לרבי את הנפש שלי. בפעם השנייה נתתי לרבי את הרוח. בפעם השלישית נתתי את הנשמה, בפעם הרביעית את החיה, בפעם הרביעית נתתי את היחידה. זאת אומרת, כל המציאות שלי על כל הרובדים שלה שייכת לרבי. אז זה לא אני מרגיש, זה כבר הוא מרגיש. זה לא רמה פשוטה, כן? זה לא משחק ילדים. אבל אדמו"ר הזקן לא קיבל את זה. אדמו"ר הזקן רצה שהעבודה תהיה עבודה בכוח עצמו דווקא. אדמו"ר הזקן רצה שהשינוי יהיה שינוי, הוא אמר, כמו שאדמו"ר הזקן התבטא, זה הרבה יותר קשה, אבל זה הרבה יותר מתוק, זה הרבה יותר נעים. הרבה יותר קל שעושים עבורנו את העבודה. כן, אבל יותר קשה להגיע לדרגה של התחברות כזאת לצדיק שהרבי שלך עושה לך את העבודה. זה לא נראה לי כאילו שאני מסתכלת היום על היום, על עמך ישראל, על חסידויות. זה יותר קשה שאתה מתחבר לצדיק ושהוא לא עושה לך את העבודה. לא, נראה לי יותר קל במרכאות, זה לדרוש ממך לעשות עבודה, לא משנה כמה קשה היא תהיה, מאשר לדרוש מבן אנוש כמונו להתחבר לצדיק ברמה כזאת שהצדיק עושה לך את העבודה שלך. אז אצלנו מבקשים שנתחבר לצדיק וגם הוא לא יעשה לנו את העבודה. תראי בסדר, זה אנחנו יודעים. מה אתם בסדר? לא, הרב מבין מה אני כן, בואי רגע נשים רגע את הקשה וקל בצד. בואו נבין מה הרעיון. למה אדמו"ר הזקן כל כך התעקש על העבודה בכוח עצמו? הקדוש ברוך הוא רוצה שנביא לו את עצמנו, על כלל המרכיבים שלנו. כל זמן שאני לא מתעסק בעבודה הפנימית, אני הבאתי לקדוש ברוך הוא את המעטפות, והשארתי את הבפנים מחוץ לתמונה. זה החיסרון בכוח האמונה שאמרנו שהוא נשאר מופשט, זה החיסרון בזה שהצדיק עושה בשבילך את העבודה. את המציאות שלי כאדם, שכל ורגש, או בעיקר רגש, המידות שלי, התכונות שלי, אני לא הקרבתי לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו, על כלל המרכיבים שלנו, שנהיה שייכים אליו. ובשביל זה חייבת להיות עבודה פנימית. ועבודה פנימית, זה כמו שאדמו"ר הזקן אומר, זה הכל תלוי ברמת הדעת שלנו. ככל שנבין יותר, ככל שנתרכז יותר, ככל שנפנים את הדברים יותר, נחדיר אותם אל הלב, ניצור שינוי, רגשי, באופן כזה שזה יהפוך להיות חלק מאיתנו, פה הבאנו לקדוש ברוך הוא גם את עצמנו. עד כאן הבאנו לקדוש ברוך הוא רק את השכבות החיצוניות. זה שהצדיק עושה עבורי את העבודה, אני את עצמי לא הקרבתי לקדוש ברוך הוא. וזה מוטיב קריטי שחסר בעבודת השם באופן הזה. כל הנושא של הרגשות הוא מתעסק, לא אני. אני לא צריך ללמוד יותר מדי חסידות, אני לומד, מי שמכיר יודע שתורת... לא, אבל כשהצדיק עושה במקומי, במרכאות את העבודה, אני מרגיש את השינוי? ודאי. את יכולה להרגיש... יש שינוי, אבל לא בזכותך, אלא בזכות... החסיד הזה כולו בער בתפילה. אוקיי, כמו שמישהו משתלט לך, אני חושבת... משתלט לך לא, רציתי לדעת עד איזה רמה זה... כן. אוקיי. הרי החסיד הזה הוא בער בתפילה. אבל מי שגרם לו לכך שהוא יבור בתפילה, זה לא שהוא ישב לפני כן 3 שעות ולמד חסידות, ואחרי זה התרכז להפנים את הדברים, ואז הוא הגיע להכרה רגשית שעוררה אצלו את המידות, ומזה הוא בער. קיצר הוא טרמפיסט, הוא לא ממש... אבל כמה כאלה יכולים להיות טרמפיסטים? אנחנו מדברים על הדרך. הדרך שהאדמו"ר הזקן התווה לנו ולימד אותנו והדגיש, זה שחייבת להיות עבודה בכוח עצמו. רק מה? פה צריך להיזהר שלא יהיה טעות לצד השני. אם עבודה בכוח עצמו, אז אוקיי, אז כל אחד יכול ללכת לדרכו. אז זה מספרים אצל חסידים, הרב מספר גם כמה פעמים, שפעם תפסו עיקר רוסי, תפסו אותו עם זוג תפילין. עכשיו הבינו שהוא גנב אותם. אמרו לו, למה גנבת את התפילין? אז הוא אמר, יא סם ספוז'ניק. אני סנדלר בעצמי. הוא לא ידע שזה תפילין, הוא חשב שזה כמו, אמר חפץ מאור. אז הוא אמר, יא סם ספוז'ניק, אני סנדלר בעצמי. וזה משהו שצריך להיזהר ממנו. מצד אחד נדרשת מאיתנו עבודה בכוח עצמו. מצד שני, אסור להיות סם ספוז'ניק, אסור להיות סנדלר עצמי. כלומר,
נכון שחסידות דורשת מאיתנו עבודה בכוח עצמו, אבל כדי שהעבודה תהיה עבודה, זה חייב לבוא מהנשיא הדור. למה זה כל כך חשוב? למה כל כך חשוב באמת לקבל דעת מנשיא הדור ולא ללכת, כל אחד יכול עכשיו ללמוד ולפתח את הדברים, את התיאוריות שלו? כי כדי שזה יהיה חיות ואלוקות, כדי שבדברים האלה יהיה באמת אלוקות, זה רק כשזה מגיע על ידי הצדיק. כשזה מגיע על ידי הצדיק, כשהצדיק אין לו שום מציאות אישית, הצדיק בטל לחלוטין לקדוש ברוך הוא נותן לנו את הדעת, עכשיו אנחנו יכולים ללכת לעבוד בכוח עצמנו. אם אבל בידע הזה, אם אין בו את המוטיב האלוקי, הוא כמובן לא יעשה את העבודה. בואו נקרא את זה בפנים. ועוד זאת, יתר על כן בכל דור ודור, יורדים ניצוצין מנשמת משה רבינו עליו השלום, ומתלבשים בגוף ונפש, כן, שמתם לב קודם כל בגוף, ורק אחרי זה בנפש של חכמי הדור, עיני העדה. למה הם נקראים עיני העדה? הם הראש, הם אלה שמכוונים, מאירים לנו את העיניים. ללמד דעת, כן? איך משה אמר ליתרו, והיית לנו לעיניים. ללמד דעת את העם, זה התפקיד שלהם, ולידע גדולת השם, ולעובדו בלב הנפש. שימו לב, יש פה 3 פרמטרים. יש פה, קודם כל, ללמד דעת, זה הידע. לידע גדולת השם, זה ההכרה, וזה חייב להשפיע על העשייה. ולעובדו בלב הנפש. זאת אומרת, תפקיד הידיעה הוא להביא לעבודה בפועל. כי העבודה שבלב היא לפי הדעת. כמו שכתוב, דע את אלוקי אביך, אומר דוד לשלמה, ועובדהו בלב שלם. כלומר, עובדהו בלב שלם הוא תלוי בדע את אלוקי אביך. ככל שיש אצלך יותר ידיעה, יותר הכרה באלוקות, כמו שאמרנו, מה זה הידיעה הזאת? זה להתחבר לדברים ממקום כאילו רואה אותם בעיניים, אז לפי זה העבודה מושפעת בהתאם. ועובדהו בלב שלם ונפש חפצה. ולעתיד הוא אומר, ולא ילמדו איש את רעהו לאמור דעו את השם, כי כולם ידעו אותי וגומר. טוב, אנחנו נעצור פה, נמשיך בעזרת השם בשבוע הבא.